שלום. נו, חייב בסטודיו? נטלי קראה אותנו. כן, בטח. מה זה כבר, נמאס לך לרקוד. כן, די כבר. טוב, אז את בטח לא רוצה לדעת מה רשום במכתב. בן, תביא את המכתב עכשיו. לא, לא צריך. לא, בן, ירצית לגמרי. בן, די, לא צוחקת. בן, אל תקרצייה. לא. איזה קרצייה אתה. נו? רגע. התקבלתי. אמרתי לך. יאללה, בואי נצא. לא, בן, אין לי כוח. נו? אני עייפה. יאללה. לא, בן. אופיר. בן, ביי. נו, אופיר. בן, ביי. טוב, אז מחר ב7. Too late to press rewind when all I wanna do is stop. I gotta break you free. Don't know why you'd ever say love, knowing I'll never be enough. Breaking the best part of me, but I don't let you do me like that. Can't keep pulling you back to me, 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 me. במשפט שמאני אתם יודעים שיכול להיות שיופיע אוגד. האוגד בדרך כלל מפריד בין? נשוא לנושא. יפה. איפה האוגד במשפט? אין. יופי. זה אומר שהנושא הוא, מי זה הם? תלמידי כיתה י"א 13, לדייק, זה הנושא. ואז אחר כך, אופיר, את רוצה אולי לגלות לנו איפה הנשוא במשפט? אופיר? מה? רוצה לגלות לנו איפה הנשוא במשפט? הנשוא בהתאם הוא הדבר שמחדשים על הנושא. מה אומרים עליהם? שהם התלמידים האהובים עליו. זה הנשוא. ולכן המשפט הוא משפט בגלל מילת הקישור ולכן. אני יכולה לציית רגע למלא מים? כן, לא נראה לי שנרגיש בחלק. אז החלק הראשון עד המילת קישור. יפה. ומהמילת קישור? בן. בן, חכה שנייה. בן. מה את רוצה? בוא שנייה. מה? מה הסיפור שלך? כלום, הכל טוב. אני לא מכירה אותך מהיום. מה יש? כלום, קבענו אתמול, התקשרתי אלייך. אני יודעת. הייתי בסטודיו. סטודיו. כל פעם הסטודיו הזה. די, נשבר לי הזין. טוב, בסדר, זה לגמרי ברח לי מהראש. בבקשה, אל תכעס עליי. לא כועס, אבל... תקשיב, אתה יודעת כמה התחרות הזאת חשובה לי. אני מצטערת. מה אתה עושה אחרי בית ספר? כלום. נו, ומה היא אמרה? סתם, את יודעת כמו כל פעם. אתה מדבר, אתה מפריע. די כבר, אין לי כוח אליה. וזה אליך ספציפית או שזה ככה לכולם? לא, היא כל פעם מתפלת רק אליי, אני לא מבין אותה. כולם מפריעים, אבל כל הזמן בן. די, אין לי כוח. זה מהסטודיו, אני צריכה שנייה לענות. לא. כן. בסדר, אין בעיה. בסדר, אני אגיע עכשיו. כן, אני כבר מגיעה. טוב, ביי. בן, אני צריכה ללכת לסטודיו, התקשרו אליי עכשיו. חשבתי אחרת. מצטערת. I'm free to be the greatest here tonight.
קרה משהו? נמאס לי. נמאס לי. את כל היום רוקדת, כל היום בסטודיו. אני אפילו לא מזיז לך. אני חושבת שכדאי ש... את יודעת מה מדבר על החיים שלי עכשיו? אתה די מגזים, לא? אני מרגיש כאילו מדבר לקיר. עכשיו אתה ממש מגזים. אני באמת לא מבינה כאילו... אני יודע כמה התחרות הזאת חשובה לך, ואת מתאמנת אליה, ואת יודעת שאני אוהב אותך. אבל אני לא יכול ככה יותר. אתה ממש ילדותי, אתה יודע? אני ילדותי? Too different, I'm scared of judgment. Your insults and your slander stick on to me. Yes, with your million eyes, you watching me. You talk behind my back, you spy on me. So I scream and shout to make you leave, but you're still here. You keep judging me with your million eyes. Where is the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost. Tell me you blue skies fade to אופיר, gray. רציתי לדבר איתך שיעור ראשון. לא הגישה עבודות, לא בא למבחנים, מה קורה איתך? אופיר, אני מדברת עלייך. טוב, בסדר, תשחררי. Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie, you work at a smile and you go for a ride. You had a bad day. חברים, וברוכים הבאים לאקדמיה למחול תל אביב. המתמודדים מתרגשים, המתח בשיאו, התחרות מרגשת. לא נמתח אתכם יותר מדי, בואו נתחיל. Life is worth living, so live another day. The meaning of forgiveness. People make mistakes, doesn't mean you have to give in. Life is worth living again. Come on, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. You want it, the thing that makes me. במקום השני, רותם פרידמן. כל הכבוד רותם. ובמקום הראשון, אופיר סבא. Every now and then I get a little bit terrified, but then I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you
falling apart. There's nothing I can do, a total eclipse of the heart.